זה כזה מדוחה. זה באמת הדבר הכי מדוחה בעולם. תפס? אתה שם את המעלה זה ליוטיוב. הם לא רואים שאתם צוחקים עליהם כי אני לא מבין את הקטע הזה. וואי, איזה גדול הוא. אתה עשו שחקים. אתה עושה את הלכים שאתה. אני לא מסוגל, אני לא מסוגל. אני לא מסוגל, אני לא מסוגל. אני לא מסוגל. אתה כל הזמן לומד אותה? זה ריקודים של הארצים במגדלור באלעד. טוב.